ובעצם, מה עשינו עד עכשיו? עשינו בעצם את קטע הפתיחה. ואז מתחילה, על בדיוק אותן ארבע תיבות, מתחילה גם השירה. בעצם השירה מתחילה עם הארבע תיבות כפי שעברנו. לאחר מכן, שוב פעם הארבע התיבות הבאות שמופיעות לכם, מופיעות לכם, סליחה, לכם ולכם, למען האמת, מופיעות לכם על המסך. אז כרגע, אני לא יודע מה אתם רואים ממני ומהגיטרה, אבל שמתי בית, ארבע תיבות ראשונות. שימו לב על התיבה הרביעית, על התיבה הרביעית. כאן, כמדומני, נגמרת ב-G, כהכנה לכניסה נוספת. עכשיו אנחנו מדברים על ארבע תיבות למטה, מתחילים עוד פעם מה-G, ארבע תיבות הרגילות, אבל שימו לב לסוף, הכל בדיוק אותו הדבר חוץ מהסוף. רואים בסוף מה רשום שם? איפה זה יוצא פה איפשהו? רשום שם EM. פה, יש פה פליפ לוידאו. אז יש לכם EM בסוף, זה בדיוק אותו הדבר, כמו ארבע תיבות שלמעלה, זה אומר שכשעשיתם את ה-D, הקשה, ועשיתם פריטה שלושה מיתרים, אתם פשוט משחררים את כל היד כדי להפיק שלושה מיתרים פתוחים, וזה מה שמוביל אותנו לארבע תיבות הבאות. סך הכל זה נשמע ככה. כל הבית, כל השני מקטעים האלה. את היד, אחרי הקשה, פריטת שלושה מיתרים תחתונים, נותן לנו בעצם EM. אין כאן כרגע מה להתאמר על זה, כי זה פשוט אותו הדבר, רק EM. מה שמוביל אותנו למקטע הבא שכרגע מופיע לכם על המסך, וזה המקטע הבא. למי שלא מופס איפה אנחנו בשיר, לא הקטע הזה עם הקטע הזה, יש שם זה בבית אחרי הפזמון הראשון. אז בואו ננסה לפרק את זה, אחרי זה נחבר את זה ל-EM האחרון, שהיה בתיבה האחרונה. אז במנותק מהקטע הקודם, אתם על EM, ושימו לב, יש לכם פה כוכביות, לא לשכוח אותן. הקשה, לאחר מכן, מבס מיתר שישי פתוח, פריטה שלושה מיתרים, עם האצבע הראשונה, כוכבי, הקשה. אתם יורדים לבס מיתר חמישי, בסדר, רשום EM בס B. עוד פעם בקשה, נדבר על התיבה הראשונה, ואז נכנסים, הסוף של התיבה הראשונה זה AM 7. זה הכל. זה הכל. 4. נהדר. זו התיבה הראשונה. תיבה שנייה, אנחנו עדיין על AM 7. אנחנו רואים את הדאצ' הקטן, רואים את הכוכבית. הקשה, זאת אומרת, זה נותן לנו.
סיימנו עם הקשה הראשונה בתיבה הראשונה, אנחנו על עין שבע, ואנחנו עוברים ל... אוקיי, נשארים כאן עם העין שבע, רשום לכם C6, סוסטיין 4, זוכרים מה זה היה? זה היה כמו עין שבע, רק תכניסו את האצבע הרביעית על המיתר הראשון בסריג השלישי. עכשיו יש לנו את הבאס עם הפיק פיק, שני הקטעים הקטנים האלה. קצת להרים, טיק טיק, להרים, כן בס, לא בס ראשון, נתון לשיקול דעתכם. אז אני אומר, M7, הקשה. בסדר? אז כולל הקטע הזה, שימו לב. הצטרפו אליי. 6, סוסטיין 4, סליחה. חבר'ה, עד התיבה השנייה שכרגע מופיע לכם על המסך, אבל כולל המקטע הקודם, אנחנו מתחילים את כל הדיית. לא. 4. בתיבה השנייה, בפיק, בקשה הראשון... לא, סליחה, סיימנו את התיבה השנייה. שימו לב, אם תסתכלו על התיבה השנייה, על הקשה השנייה האחרונה שיש בתיבה הזו, ניסיתי להנחיש שיש כאן איזושהי הפסקה יחסית ארוכה. יש כאן הקשה, ובדרך כלל בכל הקשות שהיו בתיבות הקודמות, תמיד אחרי הקשה הראשונה נכנס בעצם האקורד הבא. מה שאין בתיבה השנייה, אז ניסית להתחיל שיש כאן הפסקה, כי שימו לב, זה נותן גם טאץ' טיפה טיפה שונה. אני מתחיל עם האיים. שמתם לב, כשאני נכנס לדי, עוד פעם. יש כאן איזושהי הפסקה, וזה נורא נורא חשוב בספירה, אבל בשביל זה אתם נגנים
יחד איתי. אז אנחנו עכשיו בתיבה השלישית, או במחבר אותה לתיבה השנייה ולהפסקה זו, כבכל שיש שם. אז אנחנו נמצאים כאן על הקור D, תיבה שלישית. ולמרות שציירתי כאן על המסך, בטב, כאילו אני מנגן כאן בס, מיתר 3, 2 ו-1, מיתר מ-4 עד 1, מלא, ביחד לא. אני חושב שאולי יהיה נחמד אם אתם תעשו כאן החלקה. מכירים את ההחלקות האלה? במקום זה, החלקה מדורגת ממיתר 4 עד מיתר 1. במקום זה, זה יישמע ככה. פעם אחת תנסה עם החלקה, את הדי, פעם אחת בלי החלקה. תחליטו מה מתאים לכם, מה נשמע יותר טוב. אני מתחיל מהאיים. לעומת. אפשר קצת, נכון? תנו את ההחלקה הזאת. אז ביצעתם את ההחלקה, לאחר מכן הקשה. לאחר מכן אתם נשארים על D, רק משחררים את האצבע השנייה, מקבלים מיתר שני פתוח. תסתכלו על הטאב, על הפריטה הראשונה אחרי ההחלקה בטבע השלישית, מיתר ראשון פתוח. אז יש לנו החלקה, הקשה, פריטה מלאה, לא החלקה, בס פלוס 3 מיתרים, עם מיתר ראשון פתוח, שוב פעם בס, שוב פעם D מלא. מחזירים את האצבע, רואים שוב פעם, חזרנו למיתר ראשון שריק שני. החלקה, ואחרי זה ג'י לא מעניין. החלקה,